אז פעם קודמת עצרנו בגיטה בעצם. דיברנו על הוודות ועל הגייטרי מנטרה, על הריג ודה שזה הוודה הכי קדומה, והמשכנו לגיטה, שחלק מתייחסים אליה כאל הוודה החמישי. אמרנו שהיא חלק מסיפור הרבה יותר גדול, באפוס שמספר את קורות ממלכת בארתה בעצם. מה אז גדול בבארתה זה השם של הממלכה, אז זה האפוס על הממלכה הזאת. ובמרכז להציץ את התכונה. כולם קנו את התקפית? אמרנו שבמרכז האפוס זה בעצם מלחמה בין שתי צבאות שמובלים על ידי בני דודים, ושהנקודות המרכזיות שמה, כן? במרכז זה הדיאלוג בין ארג'ונה, הנסיך, הקשת, וקרישנה, שהוא הרחב שלו, אבל הוא התגלמות של האל. איזה אל? וישנו. וישנו. יפה מאוד. ונוס. והמושגים והמונחים המרכזיים עליהם הם דנים שמה, בין היתר זה המונחים האלה. דיברנו קצת על דרמה, על כך שלכל אדם לפי התפיסה של הגיטה יש בעצם קסטה, נכון? הוא נולד מקסטה מסוימת, ולכל קסטה יש את העבודה שלה בעולם הזה. כל אחד בא לעשות עבודה מסוימת בהתאם למקום שבו הוא נולד, בהתאם ליכולות שלו, והמהות זה למצוא את הדרמה שלך, ואז להתחיל לפעול על פיה. לא לברוח ממנה, לא להימנע ממנה, אבל גם לא להגזים ולהתרפק עליה, ולהתענג עליה יותר מדי. וזה מחבר אותנו בעצם לקרמה יוגה. זה מקליט? פעם אני סטלן. כן, מקליט. לא רואים אותך כאן. סטלן, נכון. אז אמרנו שקרמה יוגה, מה המשמעות של המילה קרמה? מעשה, פעולה. יפה מאוד. מעשה, פעולה. לפעמים כזה שגור להגיד בן אדם עם קרמה טובה, זה בן אדם עם קרמה רעה. מה הכוונה? איך אתם מבינים את זה? שאחרי הפעולה, שכתוצאה מהפעולה שאני אעשה, אז אני אקבל קרמה טובה וקרמה רעה. נכון, או שגם... אפילו מאיפה, מה המקור של הפעולה? כאילו, מאיפה אתה בא כשאתה עושה את הפעולה הזאת? בן אדם שנמצא בסיטואציה מסוימת, הוא אומר, טוב, יש לו קרמה טובה, כנראה הוא עשה דברים טובים שהוא נולד לתוך הגוף הזה, whatever, זכויות שהוא זכה להם, הגנטיקה, whatever. קרמה רעה, זה דרך כזה להניח, אולי הוא עשה דברים פחות מוצלחים והוא צריך עוד להתגלגל כמה פעמים. אז זה גם קרמת העבר שלנו, שדוחפת אותנו קדימה כל פעם לגוף הבא שלנו, וזה גם הקרמה הנוכחית שלנו בגוף הזה. מה הפעולה שאני מבצע ולאן היא דוחפת אותי בעתיד. עכשיו, אם אני פועל מתוך מקום של, אוקיי, אני עכשיו הולך לעשות קרמה טובה ואני נורא כזה משתדל ועושה דברים, אני אומר, נו, מתי זה מגיע? מה אתם חושבים על זה? זה כאילו הרעיון של דרמה? זה הרעיון של קרמה טובה? לא. לא. לא מלאכת את זה בשביל לקבל בלבד. אני יכולה לעשות את זה כי זה הטבע שלך לעשות דברים טובים. אז אולי תקבל דברים טובים. וגם אם לא, זה בסדר, וכך שעשית. היקום אוהב אותך והוא מציב בפניך את הדברים. אני מאוד יושב לי על מה שרנטה נתנה לדעתי בשיעור הראשון, זה גם מאוד רלוונטי לחיים שלי, וגם בכללי רנטה יש לה דוגמאות, אם שמתם לב, שנשארות, שהיא אומרת שהיא זוכרת שהייתה מסדרת לילדים שלה את הצעצועים, ואז היו באים ומבלבלים עוד פעם, והייתה צריכה לסדר שוב פעם, שהיא רצה באותו יום להכין לילד של השניצלים, שכאילו העשייה הזאת מבחינתה היא באה ממקום של היא עושה את זה בשבילם, שהם יוכלו לשחק מחדש, להרוס ולבנות מחדש, לאכול ולהתענג כן, ואז העשייה, הקרמה, העשייה כבר באה ממקום של רצון להטיב עם האחר ועם העולם ועם הסובבים אותי, כאילו, זה קרמה טובה. זה לגמרי, כי אז אתה לא באמת מושפע
ממה שהחיים זורקים עליך. אתה יכול לנקות שירותים מתוך קרמה טובה. אתה יכול לעשות את הדברים הכי ג'יפה של החיים ולהיות בקרמה טובה. ואתה בטוב עם עצמך. למרות שאתה עושה את הדברים הכי קשים ומסגבים ומלוכלכים שיש. קוראים לזה גם שירות מסור. שירות מסור. נפלט בתודעת שירות מסור. עכשיו באים דברים טובים. היקום עובד ככה. אנחנו סך הכל באנו לעשות משהו הרבה יותר גדול. לקחת לעצמנו, לייחס לעצמנו, לנכס לעצמנו, לחכות שיקרו לנו דברים כזה. אם נעשה נפעל למען האחר או למען הסביבה, קרו דברים טובים. פשוט תראו אותם, הם יבואו והם ילכו, כי טבעם של הדברים זה לבוא וללכת, שאומר לו מי תישאר שלנו, לא כזה ולא כזה. והדרך הכי טובה, שאומרה שלא להאחז, אי האחזות, קרמה טובה, אומרים, מה הקו של אי האחזות. אז כדי לא להאחז, אז הדבר הכי קל זה לעשות את המעשה לטובת האחר. וזהו, כתבתי את עצמי להאחז. אז אולי אני אקריא משהו קטן שקצת מתחבר לזה ממש מהגיטה עצמה, הדיאלוג בין קרישנה לארג'ונה, שהוא מסביר לו בעצם מה זה קרמה יוגה, איך אני מגיע ל-state of mind הזה של יוגה. The supreme self of him who is self-controlled and peaceful is balanced in cold and heat, pleasure and pain, as also in honor and dishonor. זאת אומרת, הוא שווה נפש אל מול כל צמדי הניגודים. The yogi who is satisfied with the knowledge and in the wisdom of the self, who has conquered the senses, to him a clod of earth, a piece of stone, and gold are the same. Is said to be harmonized. זאת אומרת, אל מול השפע, אל מול אדמה, אל מול אבן, אל מול זהב, יש איזשהו שוויון נפש. אל מול העבודה הכי ג'יפה, ואל מול העבודה הכי כאילו, וואו, אתה ניגש לזה עם שוויון נפש ועם מרגע וידע אל הסלף. ומה הכוונה פה בסלף, לדעתכם? עצמי או עצמיות? על איזה עצמיות הוא מדבר? הנשמה גבוהה. בדיוק, לא עליי, לא עלינו, לא על האגו, הסיפור שהוא אני, אלא על הסלף העליון. בסופו של דבר הרעיון הוא להבין שיש משהו מאחוריי, תמיד. והוא חלק ממני בדיוק כמו כל שאר הדברים. ואם אני שוהה איתו כל הזמן, הרבה מתח משתחרר, ויש אפשרות לפעול בשוויון נפש. דרך טובה לחשוב על קרמה יוגה זה כשאני עושה משהו שהוא לכאורה טוב, אמור לעשות טוב לאחרים, האם זה בונה בי איזשהו מתח סביב הציפייה, ואני מקווה ששימו לב לזה, אני מקווה שיגידו לי תודה על זה, אני מקווה שיעריכו את זה, כי אז עשיתי ומשהו מוחזק שם. עשיתי משהו שאמור להיות טוב ולשחרר אנרגיה, אבל במקום זה עשיתי משהו ואני מחכה שישחררו ממני מתח. זאת אומרת, עשיתי את זה בשביל עצמי. לעומת, עשיתי משהו ושחררתי אותו. חשוב להגיד אבל משהו, שזה כאילו תרגול מתמיד. לגמרי. זה צריך להיות מאוד במודעות כאילו לדבר הזה שאתה רוצה להיות והמקום הזה שאתה רוצה לעשות מתוכו או לתת מתוכו, כי הפסיכולוגיה שלנו בבסיס מאוד מחכה כל הזמן לחיזוקים ולאישורים ולכאילו שיראו אותך. אז כאילו זה בסדר גם הרבה פעמים להרגיש המתח הזה, כמו שאתה מתאר את זה מושלם, ולשחרר את עצמך מזה גם, כאילו, מתוך איזושהי מודעות לזה שזה הטבע, לשם התודעה שלי אוהבת ללכת. אוקיי, בוא ניקח נשימה וכאילו אני יכולה גם לשחרר את עצמי. לגמרי. גם בתרגול, צריך לקחת עם התרגול, לא לחפש מי שנעשה, פשוט לעשות מתוך שירות ומסור. לעשות מתוך שירות ומסור. זה שתי המילים מתוך הספר הזה בגיטה, חוזרות על עצמם. לעשות מתוך שירות ומסור. לשם שמיים. לשם שמיים. כשאתה עושה לשם שמיים יש אפשרות לאיזושהי הרמוניה שלא מחפשת את האישור החיצוני. ומה שאל אמרה זה הכי נכון שיש. המערכת שלנו, הכלי שלנו, הוא המלכודת שלנו. כל הזמן יחפש. כל הזמן יחפש לקבל חיזוקים על עצמו ופידבקים על עצמו, וכדי להרגיש שהוא קיים בכלל. כל הזמן אני צריך שיראו אותי. ואם זה לא דרך דברים טובים, אז שיראו אותי דרך דברים רעים. זה גם אופציה, נכון? אני לא רוצה
להרגיש שאני לא קיים. והשחרור להיפרד מהדבר הזה, מהרצון הזה, ולראות את עצמך ולראות את הסלף. אז יש אפשרות לפרום חלק מהקשרים האלה. וכשאנחנו נותנים משהו, בדרך כלל אנחנו צריכים לקבל, כי נתינה וקבלה די באים ביחד. מלמדים אותנו ככה, שזה משוואה כזאת. תן וקבל, קיבלת נתת. אבל יש שלב יותר גבוה מלתת ולקבל. יש שלב שנקרא להעניק. כמו שאמא מניקה תינוק, היא מניקה אותו, היא לא מצפה לקבל בשום דבר. פשוט העבירה לו חלב, העניקה אותו, והוא לקח. ברגע זה אין צורך ממנה לקבל שום דבר. וזו הרמה הכי גבוהה של שירות מסור. אם אנחנו מעניקים, אין ציפייה לקבל. לגמרי. עכשיו עוד קונספט שלא יודע. זה באמת אחת החוויות הכי חמיות שחווים בחיים. נכון. יש את הבונדים שאתה יוצר עם התינוק, שזה התגמול שלהם. כן, אבל היא לא עושה את זה מתוך הרצון לקבל בונדינג, וזה מה שמעניין גם כלב, שאנחנו מחנכות כלב, יש 2, נותן לך ממתק, שב, נותן לך ממתק, תביא יד. זה אילוף של כן, תן כך, תן כך. אז תחשבו, תן לכם תרגיל הביתה, תחשבו, לא תחשבו, בואו קחו משימה. פעם ביום להעניק משהו למישהו, שזה הענקה ללא רצון לקבל. תקשבו. אז בואו, תעשו שיעורי בית, כל יום משימת הענקה ללא תמורת קבלה. אם ניקח את זה לכיוון של היהדות, הצדקה עושים בסתר, נכון? כן, וגם הרמב"ם יש לנו. מה זה? גם לרמב"ם יש את זה שהמהלך חברה של הנתינה זה לתת בלי לדעת למי אתה נותן ובלי שמישהו נתת לו יותר. יפה. ומה שמעניין כאן, אנחנו נותנים בלי כוונה לקבל חזרה, ובטח לא לקבל חזרה מאותו אדם ספציפי שנתנו. אני חושב שזאת המלכודת הראשונה. נתתי לך, אתה צריך עכשיו לתת לי בחזרה הערכה, הכרת תודה, כבוד. זו הטעות הראשונה. זו הטעות הראשונה. מעבר לזה, אתם לא אומרים לקבל ממנו כלום. נתתם לקבצן משהו ברחוב, תנו ושחררו. ומה שמעניין כאן שקרמטית, דברים מגיעים ממקומות אחרים. ואז במקום שבו אתה מחזיק, כן? זה כל הזמן, גם אם אני מוציא משאב, אני מצפה שהוא יכפיל את עצמו. זה לא ההתנהלות של יוגי. ההתנהלות של יוגי זה צינור. זה צינור. כל פעם שאתה נותן, עשית מקום. עשית מקום בתוך עצמך, ומשהו חדש ייכנס. בדיוק עובד הפוך. וזה עובד מדהים. אני למשל עושה תרגיל כזה בבן זוג שלי, שהוא אומר לי מאוהב אותך, אני לא עונה לו. אמר לי, נו, זה בסדר, תודה. ואז במחרת, אני אומרת, אני אוהבת אותך היום. אז יום שלם, אני נהנית מזה, זה לא מסירה לו ישר, אנחנו נורא נורדים ישר עושים. אני אוהבת אותך. מהממת לא, אתה מהמם. מישהו מחמיא לי, או שאני מחמיאה למישהו, והוא רוצה להחזיר, לא, אל תחזיר לי. תהיה עם זה. תן לי לתת את המצווה, תהיה עם זה, אני לא רוצה עכשיו להחזיר. אז אם אומרים לכם שאוהבים את זה, לא תענו, תקחו את זה הביתה ליום. בואו נוסיף לזה את העניין שהזכרת עכשיו כבדרך אגב, את העניין שלנו להגיד לא, למחמאות, ולמתנות, ולהצעות. ותחשבו רגע מה אנחנו עושים פה. מה, אנחנו כאילו צנועים? לא, לא, לא. אתה נראה טוב היום, לא, מה פתאום? מה עשינו לבן אדם שרצה לתת? כן, אנחנו לוקחים ממנו את האפשרות לתת. את האפשרות לתת. אנשים, אין תחושה יותר טובה מלתת. ואם אנחנו חוסמים את זה, אנחנו מונעים ממנו את הזכות. לא חייבים להגיד כן להכל, אבל שימו לב אם יש לכם את האוטומט הזה של לא, מה פתאום, אפשר להסתייג ממשהו שמישהו רוצה לתת לכם. או לרצות להחזיר ישר משהו. נכון. תהנו מלקבל, או מישהו שהעניק לכם דבר. ברגע שאתם לא רוצים להחזיר, אתם מרגישים שהעניקו לכם. זה כיף, זה מגיע לכם, וזה ניתן לכם, ותהנו מזה. זה הרבה יותר קל לתת. ברור. ברור. זה גם הכי כיף. לא סתם אנחנו אומרים שישים אותי במקום שאני יכולה לתת ולא לקבל. זה מצווה גדולה לתת. ולהעניק. תרגלו את זה, זה תרגול. יש בזה שליטה. מה אין לך בזה? לקבל אין שליטה. אבל כשאתה משהו זה לך שליטה מלאה, וכשאתה מקבל זה... אבל כנראה זה עכשיו הזמן שלך. אז כאילו כמו שאלירן אמר, אם מישהו בא ורוצה לתת לכם משהו, להעניק לכם משהו, תגידו תודה, קחו את זה, תגידו תודה רבה, וואי, אני מאוד מעריכה, אני מאוד מעריך. תודה רבה שחשבת עליי. קחו את זה. כנראה שאתם צריכים עכשיו גם קצת לקבל, אי אפשר רק להעניק, זה מדהים, אבל הוא מאזן את
יקום אסור באיזונים. אם נתתם הרבה גם זה. יפה. כמה זמן יש לנו? 20 דקות. מעניין. נמשיך קצת להעמיק בעוד מושגי מפתח שם, שאחרי קרמה יוגה יש לנו בעצם בקטי יוגה. למעשה דיברנו על זה עכשיו. בקטי זה devotion, זה התמסרות, זה בדיוק זה. אני עושה מתוך התמסרות, אני עושה לשם שמיים, אני עושה כשהתודעה שלי נטועה בסלף. זה נקרא? בקטי. יש גם הרבה שירים בבקטי. הזרם של הבקטי הם כמו נחמן נורמן של היהדות. הם מאוד אוהבים לשיר שירי הודיה, להלל, הרי קרישנה, הרי קרישנה, הרי זה בקטי. אני רוצה להציע לכם שכשיש מושגים שעולים שנוגעים לכם, תלכו לדף האחרון של המחברת שלכם, תעשו לכם מיליון מושגים. דרמה, קרמה, בקטי, לא קשור גם, טריקונה, כאילו, פתאום בא לך לדעת מה זה, איזושהי, מה זה? כן. אני גם יש לי דרך מדהימה למצוא הכל בתוך הבלגן של עצמי. אם אומרים, מחליט שהוא עושה סדר, אני מאבדת את כל הדברים, כאילו. זה אותו דבר, פשוט נילות תבזורת בדף האחרון, תמלאו לכם, זה כזה כיף, כי בסוף עוד 3 שנים תפתחו שם. תראו משהו מעניין. אומרים קרמה יוגה, היאחזות, דרמה, הגשמה עצמית. אם אנחנו מסתכלים רגע, הגשמה עצמית, אם אני רוצה להגיע להגשמה עצמית, אני צריכה להשתחרר מהיאחזות, או לחוות היאחזות. אם אני רוצה למצוא את הדרמה שלי, אני צריכה להשתחרר מהקרמה. אז אתם יודעים? אז הוא אומר, הרבה לא יודעים שצריך להשתחרר מהמעגל הקרמטי, כדי להגיע לדרמה. כל פעם שאנחנו בתוך מעגל קרמטי, אנחנו עסוקים סיבה תוצאה, סיבה תוצאה, סיבה תוצאה, סיבה תוצאה. הדברים כל הזמן קורים, בהמשכים כאלו, אנחנו אף פעם לא יכולים רגע לעצור ולהגיד, אוקיי, אז מה הייעוד שלי בתוך זה? מה הדרך שלי? מה הכוונה שלי? מה ההגשמה שלי? בשביל לעשות את זה, אני צריכה רגע לעשות הפרדה, כמו בין מפרק הירך לעצם הפימו, או כל מיני הפרדות כאלה שאנחנו לומדים אנטומית. אלו אותן הפרדות שאנחנו צריכים לעשות בין דבר שאני עושה לתוצאה. אז לכן כשמישהו אומר לי, אני אוהב אותך ואני לא עונה, לא הפרדתי את המעגל קרמטי. הרווחתי את המעגל, יש לי אפשרות רגע להתבונן. יכולה נגיד שיש איזה דוגמה עובדת לעבוד בעבודה שהיא לצורך העניין עם ילדים, אבל היא לא מתגמלת כלכלית. ולמרות שאת כאילו נגיד בקשיים, אבל את מבינה טוב כדי שזה מישהו שעובד שנעלה. שירות מסור. ואז זה יכול לקרב אותי כאילו לדרמה שלי? בהחלט. לדרמה אין את השיקולים האלה, זאת אומרת, של תועלות גשמיות לצורך העניין. זה בדיוק מה שקרישנה מנסה להעביר בסיפור הזה לארג'ונה, כי ארג'ונה מביא טענות מאוד מאוד גשמיות. הוא אומר, שמע, המלחמה הולכת לעשות קטסטרופה, כאילו יתומים ועוני ואלמנות, וזה רציונליזציה, נכון? קרישנה אומר לו, אין דיאט, זו הדרמה שלך. אז לצורך העניין, אם ניקח מקצוע שהוא לא מתגמל כלכלית, אפשר לעשות איזו רציונליזציה ולהגיד, רגע, אבל ההורים חינכו אותי שצריך כסף, וקודם צריך לחשוב על משכורת, ואיפה אני אגור, ותתתי ותתתם, שזה בסדר גמור, זה רציונלי, אבל זה לאו דווקא שם אותך על הדרמה שלך. בדרמה שלך אמור להיות איזשהו שוויון נפש והרמוניה ברגע שאת יושבת עליו. וגם אם את לא מרוויחה משכורות עתק, אמור להיות לך מה שאת צריכה, בסופו של דבר. בדרמה, כשאתן מתיישבות עליה, יש פחות ופחות קונפליקטים. יש פחות את ההתחבטות הזאת של כסף או משמעות. זה רק מה המשמעות הכי עמוקה של החיים שלי, מה אני אמור לעשות, ואיך זה מאפשר לי את החיים. חיים הגונים. בסופו של דבר כולנו שליחים של אלוהים. אלוהים ברא את כולנו, בדמותו, בצלמו. וכשהוא סיים לברוא אותנו, הוא אמר, אוקיי, אני עכשיו רוצה ליהנות בכל הבריאה הזאת, איך אני אהנה מהבריאה שבראתי, אני לא יודע, אני הבורא, אז אני אין לי גוף, אז איך אני אהנה? זה ספר הזה בעצם. אז אני אתן בכל הגוף שבראתי, ניצוץ קטן ממני, וכל מה שהם צריכים זה לספק לי את החוויות של החיים, ודרכם אני ארגיש את כל מה שבראתי. ומה עשה האדם? במקום להיות שליח, ולספק, ולהעביר הלאה, ולחוות, ולהעביר הלאה, ופשוט להישאר בצניעות הזאת שמעביר הלאה כצינור. כל אחד, הרבה חושבים שהם אלוהים.
ואז הם מנכסים נכסים לעצמם. ואז האגו גדל, והזהות הכוזבת גדלת כדי להקיא. אנחנו אומרים, רגע, למה שאני אחווה את זה בשביל משהו הגדול שברא אותי וישר צנוע? אין כלום, אני אלוהים, חיים פה פעם אחת, יאללה, בואו נחווה הרבה, בואו ננחס, בואו נהיה חזירים, בואו ניקח. ואז אנחנו עושים בדיוק מה אתה הפוך, אנחנו נצמדים, אנחנו נאחזים, אין שם שוויון נפש, בטח אין שם שום הגשמה עצמית. איבדנו את התפקיד העיקרי שלנו, ולהיות צינור של העברת שפע, העברת אנרגיה. זה לא כל שליחים, כולנו. אין לנו מטרה יותר גבוהה מלהיות שליחים. ולעבוד עם ילדים זה גבוה, לעבוד עם חיות זה גבוה, לעבוד עם בני אדם זה גבוה. כל הדברים האלה. בסוף שמנקים, מגיעים לרעיון של טבעו שלהם. זאת אומרת, הכל זה שכבות על גבי שכבות, זה מה שנקרא קושות, מעטפות הגוף. יש לנו את הגוף הפיזי, ואז את הגוף האנרגטי, ואז את הקוגניציה, ואז את האינטואיציה, ואז את הוויברציה הראשונית, אננדה, הבליס של אלוהים, ואז את הדבר הזה שאין לו שם. מאיפה אנחנו פועלים? רגע, יש לנו מילה אחת שלא לקראת. אננדה, יש לנו את הגוף הפיזי, יש לנו את הגוף האנרגטי של הפרנה, יש לנו את הגוף הקוגניטיבי, יש לנו את הגוף של האינטואיציה, ואז יש לנו את הגוף של האננדה, של הוויברציה הראשונית האלוהית. אננדה. אננדה, זה בליס. זה ויברציה מאוד אוניברסלית, זה משהו שכאילו הכל יושב עליו. מתחת לזה יש את שיבה לצורך העניין, אבל נשאר באננדה. מאיפה אנחנו פועלים? ומה נוכח בחיים שלנו? מה קורה ביוגה שאנחנו מרגישים כאילו משהו שקשה לתאר אותו? אנחנו עובדים עם הגוף כי אנחנו האטה יוגים, אז זה פיזי, אבל זה גם אנרגטי, זה גם קוגניטיבי, וזה גם אינטואטיבי, וגם יש שם את הדבר הזה, את הבליס הזה, את האננדה הזאת שמופיעה לפעמים. ואז כשאני פועל בחוץ, מה אני מרגיש? אני מרגיש משהו מהשכבות האלה, או שאני חוזר לגוף, לקוגניציה, ופועל רק משם. כי השכבות החיצוניות לופתות אותנו כל הזמן. היוגה מפרקת את האחיזה ומחזירה אותנו הביתה לטבע של אלוהים, לאננדה. האם אני יכול להיות נוכח עם האננדה בכל פעולות החיים שלי? ככל שאני מתקרב לדרמה שלי ומפרק את הרעש, זה נוכח יותר ויותר. דרמה? הייעוד, הקולינג, המשימה שלך בחיים, הקולינג, כאילו הקריאה שלך. למה באת לעולם הזה? מה באת לעשות כאן? אז זה סימן כזה של מה אני מרגיש שאני עושה פעולה מסוימת. אני מרגיש רק את האגו, רק את העונג של הגוף, רק את העונג הקוגניטיבי, או שאני מתחיל להרגיש דברים טיפה יותר מעודנים בפעולות היומיומיות שלי. וזה חוזר שוב לנתינה. אם אני נותן ואני לפות בתועלת הפיזית והקוגניטיבית, אז אני לפות בשכבות החיצוניות. אם אני נותן ואני מרגיש רק רווחה ואושר ואהבה, אז יש נוכחות לשכבות הפנימיות וזה בא לידי ביטוי. וזה בעצם לפעול מתוך הנשמה. זה לעשות מקום לכל השכבות ולאור הראשוני הזה להאיר דרכם. כי האור תמיד שם. זה לא שאנחנו יוצרים אותו. כל מלא שם. כאילו הכל מלא כרגע באננדה. אנחנו יושבים בתוך הענן הזה של אננדה. אנחנו פשוט לפותים בדברים גסים יותר, אז אנחנו לא מרגישים אותו. סיימנו תרגול יוגה, שנייה אחת, כל המעטפות נרגעו, אני מרגיש את זה. אני מרגיש אננדה. אני מרגיש את נערתה, או אני מרגיש את המארג שהכל יושב עליו, הוא אוניברסלי, ומדהים, ובלי ספול. איזה יופי. אז אנחנו קמים. כשאנחנו קמים, השאלה אם הכל שוב מתעורר ונלפת, או שזה נשאר טיפה יותר פרור. ובדרך כלל זה נשאר יותר פרור. בדרך כלל אני לא מתעורר משיעור יוגה עם אותם מחשבות שבאתי איתם, או עם אותם רגשות, או עם אותם תחושות גופניות. בדרך כלל קורה משהו בשיעור יוגה שפורם, ועושה מקום. את זה אנחנו רוצים לשמר. בנימה אופטימית זאת. כן, אז נסיים בזה. לכו תעשו שורות מסור. לכו כלים בשורות מסור. לכו את הקקה של הכלבים בשורות מסור.